לכם השבוע בזוג אופרת. עוד שבוע עבר על הממלכה הישראלית כפויית הטובה. הנתינים החצופים שוב מסרבים להבין את הנחיצות בסורבי וניל, מיטה מעופפת או 300 אלף שקל בחודש על בית הוד מלכותו וביתה הפרטי של הוד מלכותה. יש סטנדרטים מסוימים שהם נהוגים בכל העולם, במיוחד לגבי מנהיגים לשעבר. אנחנו, כאילו, זה שזה אנשים עשירים צריך להבין, אנחנו נוסעים עבור גופים שעושים דברים למען המדינה. אז מי הוא יאיר לפיד המעודכן? מנהיג גוש השמאל או מתנגד להקפאת ההתנחלויות? אליל ההמונים עם הטישרט או פוליטיקאי חבוט? נהנתן חמוש בסיגר או מי שמציע לאנשים להיגמל מניקוטין? ריקי כהן יודעת שהיא חיה במדינה שאפשר לסמוך עליה, זה שווה הרבה מאוד. אגב, אם היא מאשנת, אז ל-385 עולים בעוד 15 ואז יוצא 400 שקל, אז היא מציעה לה להפסיק לאשן. והנה עוד שאלה, מי מתאימה יותר לככב במסע פרסום למען סובלנות, דיבור נאות ואהבת הזר, אם לא האישה שכינתה את, את הסודנים סרטן? כפיים! ראש הממשלה נפרד בחיבוק מצביקה האוזר, מעניין אם גם הפעם הוא ביקש ממזכיר הממשלה יוצא לנעול אחריו את הדלת, ואחרי ימים ארוכים נטולי סטטוס בדף של לפיד, אין פלא שאחרים נאלצו להפגין פעילות ברשתות החברתיות. דאגנו לשכבות המוחלשות כי הכנסת צודקת. הוספנו תוספת של 1.2 מיליארד שקלים לתקציב הבריאות. אני מופתע, חשבתי שבשלב זה יהיו כבר קריאות ביניים, אבל אני מבין שכל עוד אני אמשיך להסביר לכם. אדוני. אני מאוד מתרשם. אוקיי, אני אמשיך. לא, התכוונתי חלילה. התכוונת שיהיו מחיאות כפיים, אדוני ימשיך ולא צריך מחיאות ביניים, כן. אז אני רוצה להמשיך להפיג את הדאגות של האופוזיציה. מסכן לפיד. לא בסדר. אפילו קריאות ביניים לא קוראים. הרי איך תוכל לשווק עוד קיצוצים אם לא באמצעות התקדשות עם גפני, או איזה ריב קטן עם אייכלר? איך תוכל להפיץ את בשורת הגזרות לציבור אם לא תוכל קצת לקנטר את פורוש? נכון. או לפחות לעשות איזשהו פליק פלק עם יעקב אשר, חבר הכנסת האמביציוזי. יעקב אשר? מיהדות התורה. כן, האיש שהיה ראש עיריית בני ברק, זהו כמובן יעקב אשר, שלום לך. ערב טוב. למה לא קראתם קריאות ביניים לשר האוצר? לא מתחשב מצדכם? תראה, הוא התבלבל בין המילה מחיאות כפיים לקריאות ביניים, אבל מבחינתו כרגע, באג'נדה התקשורתית שלו, והוא... לא, הוא צריך את הקריאות ביניים שלכם, זה יותר טוב לו ממחיאות כפיים. בדיוק, בדיוק. ולכן אנחנו החלטנו שלא נמחא לו כפיים, זה בטוח שלו, אבל גם לא נקרא קריאות ביניים. בוא נראה אותו מסתדר פעם אחת בלי זה, עם ריקי כהן ישר. אבל זה מדגדג נורא, נכון? הוא הרי מדבר בכוונה, עוקץ אתכם במקומות הכי מעצבנים, תוקע סכינים קטנות על הגיוס ועל השבת, ואתה, מה, אתה נאלץ ככה לסתום את הפה בכוח? תראה, בוא נאמר שאין ספק על הכישורים הכלכליים שלו, אני חושב שאפשר להטיל ספק. על הכישורים הרטוריים שלו קשה להטיל ספק, אין בזה, זה לא מלחמה קלה וזה לא דבר שהוא יהיה לנו קל. אבל אני חושב שאנחנו נעמוד בזה. אז מה, אחרי לסגור שפתיים? אני רוצה להבין, אחרי ההתקדשות הראשונה במליאה, שנתנה לו המון נקודות בדעת הקהל הציבורית... עשיתם ישיבה? עשיתם ישיבה והחלטתם, זהו, אנחנו יותר לא משחקים איתו את המשחק? אני רוצה לומר לך גם דעה אחרת, אני אמרתי את זה גם לחבריי מיד אחרי אותה ישיבה. אני חושב שבאותה ישיבה קרה בדיוק הפוך. אומנם זה לא תוכנן כל כך ממדויק, אבל יצא בדיוק הפוך, כי פעם ראשונה שיאיר לפיד, הבן, הג'וניור, דיבר כמו טומי לפיד. כן. עד אז, גם בבחירות, גם זמן הרכבת הממשלה, הוא דיבר כמה הוא אוהב את החרדים, וכמה הוא בעצם בא לטפל בנו. דווקא בישיבה הזאת ברח לו הטומי, אוקיי. ואני חושב שקודם כל כולם הבינו שזה מגיע מאיזושהי אג'נדה שעליה הוא גדל. עכשיו בואו נתחיל לדבר על כלכלה. סבבה, אנחנו מיד נתחיל לדבר על כלכלה, אבל קודם נעבור לכמה קטעים ונחזור אליך. בואו נדבר על יאיר לפיד רגע. דרך אגב, שמתי לב לתופעה מאוד משונה. בואו נעצור את הדיון ונדבר על יאיר לפיד. כן, האופוזיציה הבטיחה ביום שני הרי היה דיון על החוק שקובע שיהיה תקציב דו-שנתי. הבטיחו לנו.
אנחנו פיליבסטר כל הלילה. קואליציה לוחמת, אופוזיציה לוחמת. בוז'י היה כבר עייף, וסתיו הייתה צריכה לנסוע לבירת הקומונה שלה ביפו. ומופז לא לוחם כמו פעם? מופז כבר, אתה יודע, זה לא... ולכן ב-10 וחצי... לא, מופז פשוט סיים את זה ב-10 וחצי, כי הוא מבין שב-2 בלילה יש נטייה מסוכנת להצטרף לממשלה. לא, פשוט מה שקרה זה שמכסת הדיבור הסיעתי של קדימה הסתיימה רבע שעה קודם ליתרת המושב. אז לא היה לו מה לעשות שם. הדיבור של קדימה באים אלה זה שכששאול מופז כבר בדרך לדוכן, כבר אומרים לו תודה. כן, תחזור. בדיוק, אוקיי. כן. אז זה המכסה. עכשיו בואו נדבר על יאיר לפיד ועל באמת חיבוטי הנפש שעוברים עליו. יום הוא שר אוצר, יום הוא מנהיג פופוליסט, יום הוא מנסה לשלב בין שניהם. יאיר לפיד התגלה באמת במהלך כל הקריירה שלו, מימיו כבעל טור ועד היום כשר אוצר, כבעל יכולת באמת מופלאה להמציא את עצמו מחדש. ועכשיו, אפס, הניסיונות שלו, אתה יודע, הגיע הזמן שימציא את עצמו מחדש, כי הסיפור עם ריקי כהן כבר לא ממש עובד. בוא נראה. ריקי כהן יודעת שהיא חיה במדינה שאפשר לסמוך עליה, זה שווה הרבה מאוד. אגב, אם היא מאשנת, אז ל-385 עולים בעוד 15, ואז יוצא 400 שקל, אז אני מציע לה להפסיק לאשן. ידעתי שיהיו לי המון צמתים שבהם אני אצטרך לבחור בין עצמי לבין מה שטוב למדינה. בכל פעם שיהיה צומת כזה, אני מבטיח לכם שאני אבחר במדינה. אז כן, זה פוגע בפופולריות שלי עכשיו, זה שאני עושה צעדים קשים. עשיתי עם עצמי עסקה. אני לא אשים אף אחד במה שהיה, ואז אני לא אצטרך לחלק את הקרדיט עם אף אחד בעוד שנה וחצי על זה שאצלח. כן. א', אם אני לפיד, אני קצת מתחיל להתחייב פחות על השנה וחצי הזה. בוא, אתה לא יודע מה יהיה כאן בעוד שנה וחצי. שנה וחצי יהיה כאן גן עדן. לא, רגע, לונה פארק. דיון על מספרים. הוא אמר בהתחלה יהיה תוך שנתיים יותר טוב, ואחר כך אמר תוך שנה. עכשיו שנה וחצי. הוא אמר שריקי כהן, שבוע שעבר, ריקי כהן הפסידה 290 שקלים. עכשיו הוא אומר שזה 385. הוא יגיד לך תוך כמה זמן יהיה כאן יותר טוב, ברגע שיבינו על כמה בדיוק עומד הגירעון. על כמה רע עכשיו. כן, עכשיו תשמע, עכשיו הוא באמת, הוא מתחיל, זה פוליטיקה חדשה, משפט, כל פעם שזה אני או המדינה, אני אבחר במדינה, זה מה זה חדש, לא שמענו את זה מאף פוליטיקאי בעבר, ובייחוד ההתקדשות שהייתה לו עם דרי, שהוא כינה אותו שקרן, הייתי אומר, כמעט הלא עוול בחפו של דרי, בהקשר הזה, כאן שי פירון לדעתי, זה רגע זה משחק כפול. במקום לנזוף בדרי, הוא היה צריך לנזוף בפירון על העניין הזה, אבל גם שם הרי זה בדיוק הדוגמה המובהקת, סיפור דרי, לפיד ופירון, אין ויכוח על העובדות, זאת האמת. אין ויכוח שם על העובדות, יש ויכוח על ההצגה שלהם. לפיד מאוד נלחץ מהעובדה שהוא מוצג כמי שנכנע לחרדים, ודרי חגג על זה מאוד. ולכן השאלה היא, מתי נראה נגיד סיטואציה, נראה בעתיד, אחרי שדרי כונה שקרן על ידי לפיד, מתי נראה אותם שוב באותו אולפן? קודם כל, אני לא מקבל עטפות על מוסר מעבריינים מורשעים, אוקיי? זה לא מתה. נו, באמת, באמת. אתה נותן לי עטפות על מוסר? כן, אני רוצה להראות שיש שני יאיר לפיד. תקשיב. יש יאיר לפיד הטוב, ויש יאיר לפיד שמקושש קולות ומולחץ, והוא רוצה לקחת. אתה לא דמות מוסרית. אני דמות מוסרית. הרבה יותר ממך, תסלח לי. מה זה דמות מוסרית? אתה לא דמות מוסרית. תן לציבור, מי זה המוסר? תן לציבור, נראה הציבור אחרי מי ילך, שהציבור ילך אחריך, בבקשה לציבור. זה באמת בושה, הציבור ילך אחרי אדם. שהוא עבריין מומשה. כן. הוא לא אמר את זה, רק נזכיר, הדברים לא נאמרו על אהוד אולמרט, אלא על אריה דרעי. כן. יש שתיים לפיד, אני מכיר כבר ארבע לפיד בתקופה הקצרה שאני בכנסת. אני מכיר לפיד שהסביר למה צריך להעלות את יעד הגירעון, אני מכיר את לפיד שבוע אחר כך שהסביר למה אסור להעלות את יעד הגירעון כי זה יצבור ריבית למדינה ויחליף אותה לחובות גדולים. אני מכיר את לפיד שמדבר על ריקי כהן פעם אחת על הברוטו, פעם על הנטו זה התחיל ואחר כך זה עבר על הברוטו. ואני מכיר את יאיר לפיד שפתאום פעם מרחם ופעם מקצץ, פעם אוהב את מעמד הביניים. אני יש לי כבר 4-5 כאלה. אבל אתם פחות שונאים אותו מאשר את טומי, נכון? בכל זאת. כי זה נראה אצל לפיד כמו פה, אצל יאיר זה פוז. אני לא מדבר על סנאות. חלילה, מתאהבים, בזים. אני לא מדבר על סנאות. לא יכולים לשאת. ואני גם לא אשתמש בלשון היותר נקייה שלך שמתאהבים. אני חושב אבל שהוא עושה בנו שימוש ציני. לא, זה ברור, אבל... הוא לוקח אותנו בדמות שלנו, ומנסה לקושש סימפתיה בקולות. אבל אתה מסכים שמפלס האוינות ליאיר, הוא עדיין נמוך מפלס האוינות לטומי, לא יעזור. תראה, טומי לפחות היה לו דבר אחד, פי וליבו היו שווים, הוא אמר את זה.
הוא אמר את זה מההתחלה, הוא אמר, חבר'ה, תיזהרו ממני, אני לא אוהב אתכם. אתה יודע שלפיד עצמו אומר שיש חרדים, שבסתר אומרים לו, תדע לך... מה זה בסתר? דוב ליפמן. אנחנו, בסדר, לא, אבל יש חרדים שאומרים לו, אנחנו רוצים שתגאל אותנו ממעגל העוני, ותגאל אותנו מחיי בטלה, ותוציא אותנו לעבודה, ותוציא אותנו מהגטאות הסגורים האלה. אני רוצה לומר לך, אני הייתי ראש עיר עד לא מזמן. כן, בני ברק. בבני ברק, ואני יודע כמה אנשים, נשים ואנשים שיצאו לעבודה מרצונם בצורה הנכונה. אני יודע כמה נאבקתי מול משרדי ממשלה שיתנו לנו כלים לאנשים האלה. דקה, אני אומר דבר אחד, עם כל הכבוד, יאיר לפיד הוא לא ניהל שום דבר. הוא מחווה דעות על דברים שהוא לא מכיר. זה כמו שתגיד לי עכשיו שהוא ייתן לך דעה מה קורה בזימבואבה, ויסביר לך בדיוק מה שקורה. הוא ייתן לך, הוא ייתן. כי לדבר הוא יודע. לא, אבל יש לי שאלה אחרת. היה פה על כיסאך, ישב פה חבר הכנסת מוזס, המוכר לך, היטב מהסיעה. ושאלנו אותו, הוא לא כל כך הצליח לנו. אז אני שואל אותך, מה הבעיה שתלמידים ילמדו מתמטיקה ואנגלית? במה זה אמור לפגוע באמונתם? איפה כתוב אצל הרמב״ם שאי אפשר ללמוד את הדבר הזה? למה לא? זה לא כתוב אצל הרמב״ם, כי הוא היה בדיוק עסוק באותו זמן בלימוד מתמטיקה ופיזיקה. להסיר את המסכה הזאת למעלה משתי שליש, או קצת פחות משתי שליש, אני לא תתחייב על המספרים, אולי קצת פחות, לומדים את רוב מקצועות הליבה בפועל. ויודעים את זה, גם שר החינוך יודע את זה, גם לפיד יודע את זה. יש ויכוח אחד לגבי בנים, ששוב, במוסדות מסוימים, שנקראים מוסדות הפטור וישיבות הקטנות, ששם דרך החיים שלנו היא דרך כזאת, בלי לימודים חיצוניים אחרים, אפילו תנ"ך. אז אתם בעצם אומרים להם, בגיל 12 אתם לא תוכלו לעבוד בעולם הגדול. למה ללמוד תנ"ך? למה ללמוד תנ"ך באמת? אז אני רוצה לומר לך, סליחה, אתם מצאתם אותי באמצע, אני אגיד, אפילו תנ"ך כמקצוע, כשעה יהודית הוא לא חלק מהעניין הזה, כי הכל בעצם, הכל כלול בפנים. אצלנו הנושא, וקשה להבין את זה. אדם שהוא לא דתי והוא לא חרדי, התקשה להבין את זה, וזה מה שמנצלים יאיר לפיד וידידיו, טוב, יאללה, כי אנחנו טוב. לא יכולים להסביר את זה. דרך החיים החינוכית שלנו צריכה להיבחן בסופו טוב, של אנחנו, דבר אנחנו, בדברים נוספים. אנחנו נגשר לא על... לא נעשה את התוכנית. אנחנו נגיע לעמק השווה... גם הבגרות במתמטיקה הייתה נורא קשה, אז לא הפסדתם כלום. זהו, בדיוק, בהגחה הבאה שלך. אני רוצה לומר לך שאני לא... שנייה, אנחנו נחזור אליך, תשמור את זה, hold the thought. אבל תראה, כל מה שאמר בכישרון רב חבר הכנסת אשר, הלחין בכישרון לא פחות רב, תומך אחר של יהדות התורה. אנו הצבענו לפיד, כי חשבנו אולי יש עתיד, יקלו עלינו, אולי ניסע טיפה פחות בעול. אולי כבר יבוא השינוי ויגיע כבר היום שנתשום. נס לא קרה לנו, מושיע לא מצאנו, בראש התמחינו, באוהל בנינו, ובקלפי מרוב התרגשו טעינו. קשה מאוד להגן על הביטחון שלהם. והחומה הזאת מבטאת את המאמצים הכבירים שהם השקיעו. ישראל הרבה יותר קטנה, אבל צריכה להשקיע הרבה מאוד בביצור ביטחונה. ואת זה עשיתי גם בשיחות שקיימתי בימים האחרונים עם נשיא ארצות הברית, עם מנהיגי סין ועם נשיא רוסיה. כן, בהחלט. אוקיי, בהחלט. בעיניי האירוע המז'ורי ביותר שקרה בביקור הזה על החומה הסינית היה שיאיר היה בלי הז'קט. אני חושבתי שאבנר מניח תפילין מול התקשורת הסינית. אבנר הניח תפילין מול התקשורת הסינית? מה אתה אומר? כן, כן. אבנר עובר עליו תהליך התחזקות מעניין. מופלא, אני לא אומר את זה בגלל שהכותב הוא מנוח, אמנון דנקנר, מופלא מהיום שאחרי הבחירות, שמסביר את הראיות הסיבתיות מדוע לדעתו אבנר נתניהו הצביע בנט. כן, אוקיי. אני ממליץ לכולם לחפש את המאמר. כן, בוא נדבר על משפחת נתניהו. בעוד ראש הממשלה מדבר על החומה הסינית, כולם מתעללים בו באמת, לא בסדר, לא בסדר. כן, כן. טוב, תשמע, מישהו צריך שם לדאוג לאיפור, כן? כן, נכון. אז כמה זה פגע בו? מפלס הנזק? תענה. כבד ביותר.
אני תראה, אתה מבין, העניין הוא שכל זה קורה בשעה שגם לפיד, היריב הלכאורה היחיד שעלול לסכן אותו, כן, נאבק על תדמיתו בדעת הקהל. את זה גם אמרנו במרץ 2011, כשהם הסתבכו בעוד פרשת ביביטוס. בוא נגיד לך. ואז אמרו, אבל גם ליבני חבות, אז הגיע לפיד, אז הגיע טוב, מישהו בוא אחר. בוא נגיד לך, מסקנה שאני הגעתי אליה בבוקר ה-23 בינואר 2013. נתניהו יהיה פה לנצח. לא, נתניהו לא פופולרי. הציבור לא אוהב את נתניהו. אבל אין לו מה בין זה לבין כהונתו כראש ממשלה ויכולתו להיחס בתפקיד, לא בטוח שיש. הוא בכל מקרה עושה רושם שכל עוד נתניהו כאן והוא לא מראה סימנים שהוא הולך, אחת לשלושה חודשים יקרה הדבר הבא. פרסום עיתונאי על נהנתנות, אחריו תדרוכים נגדיים של הלשכה, אופיר אקוליס כוונתוי, לירן דן כוונתוי, כל אחד אחר שנמצא באותו זמן. לא, אבל בחפם, זה לא אשמתם. בחפם, ממש. ואחר כך כל עורכי הדין של המשפחה, ואחר כך חברי הכנסת התורנים. ואם זה ממש חמור, רעיון. יש סטנדרטים מסוימים שהם נהוגים בכל העולם, במיוחד לגבי מנהיגים לשעבר. אנחנו, כאילו, זה שזה אנשים עשירים צריך להבין, אנחנו נוסעים עבור גופים שעושים דברים למען המדינה. ברור שהגוף הזה נתמך על ידי איש עשיר. אז זה לא שהאיש העשיר שילם לנו. הם משלמים לגופים והגופים מזמינים אותנו. זה הכל עבור המדינה. זה לא שפתאום יש לנו קשר עם אותו. ואותם אנשים הם פשוט, זה האנשים המרכזיים שתורמים. אבל יש כאן כוונת מכוון להרע בינינו לפגוע בראש הממשלה ולפגוע בו דרכי. כי זה הכי קל לפגוע דרכי. אני החוליה החלשה. כמה מתקציב האיפור וההלבשה לדעתך הלך ספציפית על אותו רעיון? אנחנו נפרט עליהן מיד. Okay. חבר הכנסת אשר, איך קולן של, קולן של מפלגות החרדיות, שכמובן יוצאות חוצץ נגד כל בזבוז וכל גילוי של נהנתנות, לא נשמע בפרשה הזו? אנחנו כמובן נתנו קודם כל לשותפים הקואליציוניים, לפיד ובנט, שיעשו את זה קודם. אתה יודע, יש הרי בכל מקרה, צריך להיות איזשהו סדר. אז קודם כל זה צריך לבוא מהשותפים ואחר כך מאיתנו. אבל אני אומר לכם את דעתי, אני לא יודע אם היא תהיה פופולרית או לא פופולרית, אבל אני חושב שההתעסקות הזאת במשפחת נתניהו וגם בתקציב, הרי בסך הכל התקציב הזה, הדברים האלה נקבעו על ידי המדינה, זאת אומרת משרד האוצר בזמנו, לא יודע באיזה שנים, אצל איזה ראש ממשלה, כמובן שיש הבדלים בין אנשים, בגין זה לא שמיר, ושמיר זה לא רבין, ולאה רבין זה לא... אם על כל דבר שנקבע על ידי האוצר אתה לא מתלונן, אז אני מבין שאין לך שום טענה כל בסדר. רגע, דקה, קודם כל, אנחנו לא מתלוננים על האוצר, אנחנו מנסים להסביר את השאלה על האוצר. אבל אני חושב שההתעסקות הזאת היא לא טובה לנו, בטח לא בימים כאלה, בטח לא בתקופות כאלה. זאת אומרת, זה בסדר האיפור, זה בסדר הכל. אני אומר דבר אחד, צריך להבין דבר אחד. האדם שמשמש בתפקיד כראש ממשלה, בתפקידים מסוג כזה, משלם מחיר כבד מאוד במשפחתו, בשעות שלו, כן. אין לו את השעות שלו, אין לו את השעות האיכות שלו עם הילדים שלו. מזל שאתה שומר שבת אחרי זה, אבל... משפחת נתניהו הייתה קוראת לך בשבת האחרונה, או לתוכניות אחרות. אבל אני רוצה גם לומר לך. או למטה, או למטה. כן, כן, ספק. תודה רבה, תודה רבה. אין לי ספק שאם תעשו סקר בעולם, נשיאים, ראשי ממשלות וכולי, תגיעו למספרים הרבה יותר נמוכים. לכן אני חושב, יש לי מספיק טענות על נתניהו. יפה. עכשיו, אז... הדברים אחרים, על האיפור שהם עושים לממשלה למציאות, הרעה הזאת. למציאות. אבל לא לעניין הזה. אז אני אשאל אותך לסיום רק את הדבר הבא. תקפת פה 90% מהזמן את לפיד, 10% מהזמן הגנת על נתניהו. אני יכול להגיע למסקנה ש... תיתן לי עוד קצת זמן, אני אעזור את זה. לא, בממשלה הבאה יהדות התורה בכל זאת תמליץ לנתניהו לראש הממשלה, נכון? נכון. אתם קבעתם מקודם שהוא כנראה ימשיך לעד ונצח לנצחים. נתניהו מול יחימוביץ', אתה יכול להגיד היום שנפער קרע, יש קו שבר ואתם תתמכו ביחימוביץ'? אני חושב שאנחנו מתקרבים לקו שבר כזה, שעלול בסופו של דבר לגרום לנו לאבד את האמון. טוב. באדם שהיה שותף במשך שנים, זה מתקרבים, אנחנו עדיין לא שמה, ואני מקווה שלא... אנחנו נגיע לשם רגע לפני הבחירות. או רגע אחרי הבחירות הבאות. כן. טוב, חבר הכנסת יעקב אשר, תודה רבה לך. תודה שבאת. תודה גם לכם. כן, טוב, מוצאי השבת האחרונה היה סוער. הדבר המעניין, אגב, אמרתי שחברי הכנסת תמיד מגינים על נתניהו, זה לא קרה הפעם. לא גלעד ארדן, אפילו לא יובל שטייניץ, האיש שעליו כתב יוסי ורטר את המשפט, שום משימה אינה קטנה מדי למידותיו. משפט יפה. אף אחד מהם לא התגונן, לא בא לגונן על נתניהו, רק עורכי דין שנזכרו בכסף מלא, וזה, ככה זה נראה. מתפרים ומתלבשים יפה, אנחנו יודעים ש64,000 ש"ח לדבר כזה, זה אפילו סמלי. זה תקציב די צנוע, יחסית לצרכים של ראש ממשלה.
שנייה, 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 למה אנחנו צריכים לצאת? אנחנו גם ככה הולכים לישון עכשיו. כן, אבל אם תפגוש את אובמה בחלום, צריך לראות ייצוגים. כן, אני בכלל לא מבין מה רוצים איתם. גם אני לא. מתפלים לנו להוצאות גינון. הוצאות גינון. את יודעת כמה הוצאות גינון יש לאריק שרון מאז שהוא צמח? אפשר עכשיו מיליון שקל בשנה הוצאות ניקיות, זה בסיסי. כל השטויות האלה שכותבים על העוני. מה המקום האחרון ב-OCD? OCD, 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 OCD זאת אגדה. אני בחיים שלי לא פגשתי בן אדם עם הדבר הזה. לא, זה OECD, אבל זה לא בגלל זה, זה בגלל התמונה הזאת של בגין בעיתון. מי יכול בכלל לישון ככה בניסות ארוכות? אני שבלול. עושים יקרים, אנחנו מנמיכים לקראת הנחיתה באילת. יפה, אוקיי. כן, מה כן. קורה עם המחאה החברתית? היא מתרוממת? מה המצב איתה? כן. פשוט שמולי כרגע בישור איזשהו... לא, נבצר ממנו, נבצר ממנו. נבצר ממנו, בכלל, כן. שמולי ושפיר, הייתי אומר שיש בעדינות, יש ירידה מסוימת בדימוי שלהם. באפקטיביות שלהם. אני חושב ששמולי ושפיר עד כה... באמינות שלה. שמולי כן. ושפיר מסתמנים עד כה כמוחים יותר טובים מאשר פרלמנטרים. זה נכון. נכון? זה נכון, כן. אז כך נראית נראים. גם ב-2012 יש טענה שהם מחו יותר טוב מש... כפרלמנטרים. כן. ב-2011 התכוונת. התכוונתי ב-2012. לא, התכוונתי ב-2012. אה, כן, נכון, אוקיי. טוב, וכך נראים הניסיונות הנמשכים להחיות את המחאה. הפתרון הקל הוא תמיד לקחת ממעמד הביניים, מהמעמדות הנמוכים. הגיע הזמן להסתכל על כל השיטה המוניטרית בישראל, ולהתחיל לחשוב איך בעצם אפשר באמת לחלק את הנטל, כי הכי קל להפיל את זה עוד פעם על מעמד הביניים. מה שממשיך את המומנטום זה להמשיך. היציאה לרחוב זה הלובי של הציבור, וזה למה אנחנו צריכים להמשיך ולצאת לרחובות. אני חושבת שהדחיפות של זה היא מאוד מאוד גדולה, בגלל שאנחנו עכשיו, זה הפריוויו, אנשים עוד לא מרגישים את זה בכיס, את כל הגזרות האלה. אני רוצה קודם כל לפתוח בדברים עליך, צביקה. אתה מסיים שנים של עבודה מסורה, מקצועית. אני רוצה לומר בלתי שגרתית, עם חשיבה יצירתית, מחוץ לקופסה, ודברים שהרבה פעמים סייעו לי. לממשלה, תוצאה מזה גם למדינה, וחלקם עוד יוודאו בהמשך. אני חושב שאתה עשית את זה בצורה יוצאת מן הכלל, יוצאת דופן. כן, Love is in the air, ממש, זה היה שם כל כך יפה, הלבבות פורחים באוויר. תשמע, צריך לומר את האמת, צביקה האוזר, כבודו במקומה מונח, בשנתיים או שנה וחצי שחלפו, שנה וחצי שחלפו מאז שהתגלה חלקו בפרשת נתן אשל. ויש האומרים גם מאז המרמרה. כן, אז הוא עסק ביוזמה לשיפוץ מערות ומירוק חורבות, אבל ראש הממשלה לא נתן לו להתקרב. זאת יוזמה חשובה. יוזמה חשובה מאוד. מורשת ישראל. אבל בוא נגיד ככה. אבל ראש הממשלה לא נתן למזכיר ממשלתו להתקרב לליבת הנושאים שנוגעים בעיסוק הפוליטי המיידי שלו. נגיד את זה ככה. מטעמים שונים. הכרנו שורה של מזכירי ממשלה. היו מזכירי ממשלה הרבה יותר דומיננטיים. גם האוזר עצמו היה מאוד דומיננטי בשנתיים הראשונות של הקדנציה. שנתיים נכון. וחצי הראשונות. והיה גם טוב, עשה את עבודתו בצורה טובה. וסך הכל צריך לומר, בפרשת נתן אשל כנראה הוא עשה מה שכל בן אדם הגון היה עושה, כן? פשוט מעביר את התלונה הלאה. כן, הדבר... אבל הוא שילם על זה את המחיר. והדבר המוזר הוא באמת מה, איך הוא בסוף עוד נשאר, אתה יודע, דיברו, הולך לפרוש, כן. יזרקו אותו זה, נשאר בסוף עד אחרי הרגע האחרון. אבל כדי להזכיר על מה אנחנו מדברים, הנה כך נראה מפגש מקרי בין האוזר לבין הבוס שלו. שבוע אחרי התפוצצות הפרשת. שבוע עשרה ימים אחרי פרשת נתן אשל. אם אפשר לסגור את הדלת, ושראש הממשלה ידבר שלנו. בואו, סגור אותו, לא אם אפשר. סגרי את הדלת. פשוט לנעול את הדלת, לנעול אותו. לא שמעת אותי. לא, כי פותחים את הדלת. אז תגיד, תשים שם אדם שלא ייתן להיכנס. לא לתת להיכנס. שאתי תעמוד בחוץ ולא תיתן להיכנס. עכשיו תדאג שיהיה לך מנעול. תדאג שיהיה לך מנעול. תנעל. ביקשתי את זה בפעם הקודמת. תמלצו את זה, זה הכל. כל דבר, המלצות.
הוחלט עכשיו במשרד ראש הממשלה, באמת לכבד את צביקה האוזר רגל הפרישה, לקרוא על שמו את מנעול צביקה. יפה, אוקיי. ואם כבר רואים את הקטע הזה שהוא כולו משדר סבלנות ורוך... זה כבר עבר את ועדת המכרזים, המנעול. כולו משדר סבלנות ורוך ונועם, אז אמרו, וגיא פינס תיעד את זה... הרבה יותר קל להזמין סורבה וניל מאשר מנעול. נכון, זה עניין, אבל אני מנסה לעבור לאייטם הבא כבר כמה פעמים, ואתה מכיר לי בעניין הזה. אז אמרו, אם כבר סבלנות, ואם כבר נועם, ואם כבר רוך, בוא ניקח את מי שמייצגת את כל התכונות הנשגבות הללו, וניתן לה להוביל קמפיין למען סובלנות כלפי ההומוסקסואלים, גיא פינס תיעד. יכול לקרות מצב שיהיו ניסויים חד מיניים כאן בארץ? אני חושבת שבסופו של דבר זה יהיה גם בארץ. כן, זה מעניין. תשמע, מרגע בסוף יצא זה הכל סק של אידיאולוגיה. נכון, ממש, נכון. זאת אומרת, לעניין הפוליטי אין כאן שום משמעות. אם אני מסכם את השנה האחרונה בחייה של הקהילה הגיעה, אז היה כינוס עם משה פייגלין. כן. נכון, אתה זוכר? נכון. כינוס מאוד מרגש. מאוד. שהוא בכלל, אגב, יכיר השמאל הישראלי, נהיה, כדאי לדבר על זה בזמנות. מאז שהוא מדבר על הומואים ועל שחטות, השמאלנים נושאים אותו על כפיים. הוא יודע איך מגיעים אליבם. בדיוק, זה מאוד קשה, כן. ומירי רגב, ומה השלב הבא? רוני מיילי. ברגע שרוני מיילי מהאח הגדול יעשה את היוטרן שלו, אז אתה תדע שה... קהילת הלהטאבים הגיעה אליה למנוחה מהנחלה. אגב, הוא לדעתי צריך להיות חבר בכנסת הבא. אתה חושב שהוא יכול לתת פייט למירי רגב בחלק מהטולרנטיות, בהפתיחות כלפי האחר וכו'. לא, באמת, אולי אנסטסיה תשתתף גם, כן. נכון. טוב, אז אנחנו נהיה כאן בשבוע הבא. אין ברירה. מתי המושב הזה מסתיים? הוא לא ממריא לשום מקום בינתיים. באוגוסט. יש זמן ככה. זה לא יהיה קרוב. להתראות. אוקיי, בשבוע הבא. תודה רבה.